זה הירקון, רוב המים שמגיעים אליו הם לא מים נקיים, מים ממכוני טיהור. הם נשאבים אחרי זה לצורכי השקיה לכל אורך, אבל אפשר לראות שיש פה זרימה. האזור הזה הוא פשוט יפה במיוחד. אפשר להבחין פה בצמח לבנדר, בסוף, באקליפטוסים. בואו נמשיך עוד קצת, יש הרבה מאוד אזורים כאלה לאורך הירקון, למעשה מהוד השרון לכיוון תל אביב. אפשר לראות פה שהאזור כוסח על ידי חבר'ה של רשות הירקון. פה זה שביל סובב, זאת אומרת ניכנס ונצא בערך מאותו מקום. יש הרבה שבילים כאלה ושומרים עליהם פחות או יותר נקיים. האזור פה הוא פארק לאומי, זאת אומרת שאסור לשהות פה בלילה. חוזרים לאותם מקומות, כדאי לשים לב שאקליפטוסים זה עץ מסוכן. לא מומלץ לישון מתחת לאקליפטוס, כבר היו מקרים שאנשים נהרגו מענפים שנפלו. יש פה אקליפטוסים בני עשרות רבות של שנים, חלקם מתים אבל רובם במצב ממש טוב.